אל תספר לשם באח שיש לך צרות, תספר לצרות שיש לך את השם. מה אתה מספר לשם יש לך צרות? איזה צרות יש לך? צרחת יש לך שחסר לך אמונה. איך תבקש מהשם, תן לי אמונה. תספר לצרות שיש לך את השם. בגלל צרות שמיעו, אתם באתם לבלבל אותי. יש לי את השם, שהוא אוהב אותי. יש לי את השם, יש לו צער שיש לי צער. יש לי את השם שהוא רוצה שיהיה לי טוב, שהוא ישמח אם יהיה לי טוב. את האמונה לבד כבר תפתור לך את הבעיות. אתה חי בחושך של כפירה, של רע, יש רע בעולם. לא טוב, אתה חי בכפירה. תהיה באמונה. רק האמונה לבד כבר מביא לך את הישועה. לבד האמונה, בלי תפילה אפילו. קטע צרה, תגיד לה, בואי, תפסיקי לו טיפשה, בואי, תקבלי אמונה. תלמד את הצרה אמונה. יש לך חיסרון? תלמד את החיסרון אמונה. תהי להאמין בשם. למה צר לך בחיים? יש השם בעולם. שהוא כולו טוב, כולו רחמים, כולו אהבה, כולו אין סוף של טוב ורחמים ואהבה. אין סוף!